אייש מיהודה, ואני באתי אני טכנאי תנורים, ובאתי לדבר על תקלה נפוצה מאוד בתנור, שהיא בתקלה של קצר בעיקר, שהיא בדרך כלל נובעת מגוף חימום. לכן הבאנו גוף חימום בשביל להסביר איך נוצר הקצר. א', בשביל לוודא שיש לנו קצר בתוך המכשיר, אנחנו מפעילים את התנור, ואם אנחנו מקבלים או קצר מיידי או קצר לאחר 5 דקות, ברוב המקרים זאת תהיה בעיה של גוף חימום. איך אנחנו מזהים את סוג הבעיה? זה מאוד פשוט. ברוב המקרים אנחנו ניקח את הטרמוסטט, נסובב אותו לספרה 0 ונפעיל את התנור. במידה והתנור לא מקצר, זה אומר שרוב הסיכויים שיש לנו בעיה בגוף חימום. ממה בעצם בנוי הגוף חימום? הגוף חימום בעצם בנוי משלוש שכבות, שהן בעצם השכבות כמו שאנחנו רואים פה את החיצונית שהיא מתכת, הפנימית זה סוג של חרס, והפנימית ביותר זה בעצם חוט הלהט. איך נוצר קצר? קצר נוצר מכמה פרמטרים. סוג ראשון של קצר זה התבקעות של המתכת, ואז יש לנו כניסה או של עדים או של מים פיזית לתוך חוט הלהט, ואז אנחנו מקבלים קצר. סיבה שנייה בדרך כלל זה כשסוג החרס הפנימי הוא נסדק במשך השנים ומתעוות. אנחנו נוכל לראות פה גם כן שיש לנו עיוות קל בגוף חימום, ומה שקורה, הסדק הזה בזמן העבודה הוא זמן נתון, הוא מתרחב, ואז שוב יש לנו מגע בין המתכת לחוט הלהט ויש לנו את סוג הקצר. בעיקרון, מה שאנחנו צריכים לעשות גם את התקנה של גופי חימום, אסור לנו לקופף או לקפל את גוף החימום, כי אז אנחנו שוברים את החרס הפנימי. לגבי גופי חימום, יש לנו כמה סוגי גופי חימום. יש לנו גופי חימום שהם תוצרת הארץ, שהם בעצם הזולים ביותר. יש לנו גופי חימום שהם תוצרת חוץ, כמו סין למשל, שהם החלופיים, ויש לנו את הגופי חימום המקוריים של החברות עצמם. ההבדלים במחירים הם גבוהים מאוד, כשבמוצר מקורי אנחנו יכולים להגיע לפי 4 ממחיר תוצרת הארץ או סין. להקפיד כשטכנאים מסוימים מגיעים אליכם, או איזה טכנאי חפר שיבוא, ישים לנו תוצרת הארץ ויגבה לנו על מקורי, שבעצם זה לא צריך להיות ככה, אלא זה צריך להיות הרבה יותר זול. אז מומלץ לעבוד עם אנשים שאתם יודעים שהם מאמינים, או שאתם מכירים דרך חברות מסוימות או כמו מדרג. ומה שאנחנו צריכים לשים לב גם, לקבל את האחריות בסופו של תיקון על גוף החימום. זהו בעצם לגבי התיקונים של התנורים. אם אנחנו רוצים לרכוש תנור יקר, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהעלויות גם בתיקון יהיו גבוהות וגופי החימום בהתאם. אם אנחנו לוקחים תנור זול כמובן, אז העלויות יהיו נמוכות, אבל צריך לקחת בחשבון דבר מאוד פשוט, זה בעצם מה שאני תמיד אומר, לנסוע לאילת אפשר לנסוע עם מרצדס ואפשר עם פיאט, שנינו נגיע לאותו יעד, אבל תלוי איך. זהו, זה הטיפ שלי אליכם.